אישה מבוגרת בשם רוזלי ישבה בבית האבות שלה, כשהחדר שלה פתאום פרץ לחיים עם בדים מסתחררים. דרך הווילונות המורכבים היא יכלה לזהות חיות, ילדים ודמויות בתחפושת. רוזלי נבהלה, לא מההפרעה, אלא בגלל שהיא ידעה שהפמליה הזו הייתה הזיה מפורטת. היכולת הקוגניטיבית שלה הייתה מעולה, והיא לא לקחה תרופות שיכולות לגרום הזיות. מוזר מכל, אם קהל אמיתי של פעלולני קרקס היה פורץ לחדרה, היא לא הייתה מסוגלת לראות אותם. היא הייתה עיוורת לחלוטין. רוזלי פיתחה מצב הידוע כסינדרום צ'רלי בונה, בו חולים עם ראייה מוגבלת או עיוורון מוחלט, פתאום הוזים סצנות שלמות בצבעים חיים. ההזיות האלו מופיעות פתאום, ויכולות להימשך דקות או לחזור במשך שנים. אנחנו עדיין לא מבינים לגמרי מה גורם לאלה לבוא ולהיעלם, או למה חולים מסוימים מפתחים אותן כשאחרים לא. אנחנו יודעים ממחקרי FMRI שההזיות האלו מפעילות את אותם אזורים במוח כמו הראייה, אזורים שלא מופעלים על ידי הדמיון. הרבה הזיות אחרות, כולל ריחות, מראות וצלילים, כוללות גם הן את אותם אזורים במוח כמו חוויות חושיות אמיתיות. בגלל זה, האונה הקדמית מוערכת כלוקחת חלק בהזיות. השכבה הדקה הזו של חומר אפור מכסה את כל המוח הגדול, סרברום, עם אזורים שונים שמאבדים מידע מכל אחד מחושינו. אבל אפילו אצל אנשים עם חושים לגמרי תקינים, המוח מרכיב את העולם שאנו קולטים ממידע לא שלם. לדוגמה, לעיניים שלנו יש נקודות עיוורות במקום בו העצב האופטי חוסם חלק מהרשתית. כשהקורטס הוויזואלי מאבד אור לדמויות ברורות, הוא ממלא אזורים עיוורים עם מידע מהאזור מסביב. לפעמים אפשר לשים לב לשגיאות, אבל רוב הזמן אנחנו לא מודעים לזה. כשהקורטקס הוויזואלי לא מקבל מידע מהעיניים, אפילו זמנית, המוח עדיין מנסה ליצור תמונה ברורה. אבל המגבלות של היכולות שלו הופכות ליותר ברורות. ההזיות המלאות של סינדרום צ'רלס בונה הן דוגמה אחת, בגלל שסינדרום צ'רלס בונה מתרחש רק באנשים שהייתה להם ראייה נורמלית ואז איבדו אותה, לא אלה שנולדו עיוורים. מדענים חושבים שהמוח משתמש בתמונות זכורות כדי לפצות על חוסר קלט ויזואלי חדש. ואותו דבר נכון לחושים אחרים. אנשים עם איבוד שמיעה הרבה פעמים הוזים מוזיקה או קולות, לפעמים מפורטים כמו קקפוניה של תזמורת מצדים שלמה. בנוסף לערבה חושית, סמים כאמצעי בילוי או למטרות רפואיות, מצבים כמו אפילפסיה ונרקולפסיה, והפרעות פסיכיאטריות כמו סכיזופרניה, הם רק חלק מסיבות רבות המוכרות כגורמות להזיות, ואנחנו עדיין מגלים חדשות. כמה מההזיות הידועות ביותר לשמצה משויכות לסמים כמו LSD ופסילוסיבין. ההשפעות הידועות שלהן כוללות את התחושה שעצמים יבשים הם רטובים, ושמשטחים נושמים. במינונים גדולים, העולם הוויזואלי יכול להופיע כנמס, מתמוסס לסחרורים, או פורץ בתבניות דמויות פרקטליים. עדויות מציעות שהסמים האלה גם פועלים על קליפת המוח. אבל בעוד פגיעות ויזואליות בדרך כלל רק גורמות להזיות ויזואליות ועיבוד שמיעה להזיות שמיעתיות, חומרים כמו LSD גורמים להפרעות תפיסתיות לרוחב כל החושים. זה כנראה בגלל שהם מפעילים קולטנים בטווח רחב של אזורי המוח, כולל האזורים בקליפת המוח של כל החושים האלה. LSD ופסילוסיבין, שניהם מתפקדים כמו סרוטונין במוח, נקשרים לסוג אחד של קולטני סרוטונין במיוחד. בעוד תפקיד הסרוטונין במוח הוא מורכב ולא ממש מובן, הוא כנראה ממלא תפקיד חשוב בשילוב מידע מהעיניים, האף, האוזניים ואיברי חישה אחרים. אז תיאוריה אחת היא ש-LSD או פסילוסיבין גורמים להזיות על ידי הפרעה לאותות שקשורים לשילוב חושי. הזיות מקושרות לסכיזופרניה אולי חולקות מנגנונים דומים עם אלו שנגרמים על ידי LSD או פסילוסיבין. לחולים עם סכיזופרניה יש הרבה פעמים רמות מוגברות של סרוטונין במוח, ותרופות אנטיפסיכוטיות מפחיתות סימפטומים של סכיזופרניה על ידי חסימת אותם קולטי סרוטונין, אליהם נקשרים LSD ופסילוסיבין. ובכמה מקרים, התרופות האלו יכולות אפילו להקל את ההזיות של חולים עם סינדרום צ'רלס בונה. אנחנו עדיין רחוקים מלהבין את כל הגורמים השונים והמנגנונים המקושרים של הזיות. אבל זה ברור שחוויות הזייתיות קשורות הרבה יותר לתפיסות רגילות משחשבנו בעבר.
ועל ידי חקר הזיות, אנחנו יכולים ללמוד הרבה על איך המוח שלנו בונה את העולם שאנחנו רואים, שומעים, מריחים ומרגישים. כשאנחנו לומדים יותר, כנראה נגיע להעריך כמה סובייקטיבי ואישי האי התפיסתי של כל אדם ביקום. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו וישארו סקרנים.